האדם את התפיסת מציאות של האחדות, האדם חווה סוג של פחד. למה פחד? כי האדם בעצם צריך להשתחרר מהדמיונות שלו. מה זאת אומרת להשתחרר מהדמיונות? ועוד פעם, בשלמות צריך גם וגם, אבל אנחנו כרגע מדברים על המצב שבו האדם נמצא עדיין בנפרדות, שזה או זה או זה. וביחס לנפרדות, האדם בעצם צריך לוותר, כי האדם יש לו אחיזה, האדם אוחז בכך שזה ימינה וזה שמאלה, שזה אחרי וזה לפני. ככה האדם אוחז, האדם אוחז, זה אני וזה לא אני. האדם אוחז בשכל שלו, האדם אומר זה טוב וזה רע, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, אם אני רוצה את זה זה טוב, אם אני לא רוצה את זה זה רע. ככה האדם אוחז בשכל שלו. ופתאום מגלים לבן אדם, תקשיב, יש עולם שבו הכל טוב. עכשיו, העניין הוא שבעולם שבו הכל טוב, זה לא מה שנקרא אצל האדם טוב. מה זאת אומרת? כי מה שנקרא אצל האדם טוב, זה אף פעם לא טוב אמיתי. כי גם הדבר הכי טוב בעולם, תמיד יהיה חסר בו משהו. תמיד אתה תגיד, אבל חסר לי משהו אחר. אבל יש עוד משהו יותר טוב שאני רוצה אותו. יש משהו נוסף שאני רוצה אותו. ומה שנקרא אצל האדם טוב, מה שאדם קורא לזה טוב, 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 זאת אומרת, הכי טוב בעולם, זה לא באמת הכי טוב. כי גם תמיד אתה מרגיש שחסר לך משהו. אם זה באמת היה כל כך טוב, לא היית מרגיש שחסר לך. והעניין הוא שבעולם שכולו טוב באמת, שם זה טוב אחר, כי שם גם הטוב וגם הרע הם אותו דבר. זה לא שהרע, יש, האדם יש לו רע וטוב. עכשיו, בעולם שכולו טוב, הרע הוא לא כמו הטוב, הוא לא כמו מה שנקרא אצל האדם טוב. בעולם שכולו טוב, זה טוב אחר בכלל, זה משהו אחר, זה מקום שאין בו הבדל בין טוב לרע, שבו יש תחושה של שלמות, שבו אדם מכיל בתוכו את הכל, משהו אחר לגמרי לגמרי, זה שונה ממה שנקרא אצל האדם טוב. עכשיו, ברגע שיש לאדם את האופציה הזאת, ברגע שיש לאדם את האופציה הזאת, אז האדם, מה זה בעצם אומר? שהוא צריך לוותר על המחשבה של הכל, על המחשבה שהטוב שלו הוא טוב. משל למה הדבר דומה? לאותו אדם שנמצא בבית הכלא ואומר, מה זאת אומרת שפעם הייתי מלך? גם פה אני מלך, מה אתה לא יודע? אני בוחר מה לאכול בארוחת צהריים. ואז עכשיו, איך אנחנו נגרום לו לרצות לצאת מהבית הכלא, לחזור להיות מלך? שאנחנו נסביר לו, תקשיב, זה שאתה בוחר מה לאכול בארוחת הצהריים, זה לא באמת מלך. זה פשוט, יש לך פה שלוש אפשרויות, אחת יותר גרועה מהשנייה, ואתה בוחר בין שלוש אפשרויות גרועות. אבל כשאתה מלך, אתה באמת יכול לבחור, יש לך אינסוף אפשרויות, אתה בלתי מוגבל. ובעצם, כדי שהאדם ירצה לצאת מהבית הכלא, הוא בעצם צריך למאוס בטוב שיש לו בבית הכלא. כי אם האדם ממשיך לרצות את הטוב שיש לו בבית הכלא, אז הוא לא באמת רוצה לצאת מהבית הכלא, כי הוא מבחינתו ממשיך לשם בבית הכלא, כי איזה כיף לי, אני בוחר, מה ללבוש, אני בוחר איזה מדי אסיר ללבוש, אני בוחר על איזה צד להתהפך במיטה בלילה, אני בוחר איך לשרוך את הנעליים שלי, נחמד מאוד. אבל אומרים לבן, תתבגר, תבין, מה שנקרא אצלך טוב זה סתם, זה לא רציני, יש טוב אחר, יש טוב שאתה יכול להיות מלך, משהו יותר, הרבה יותר רציני. וכשמסבירים את זה לבן אדם, האדם פתאום מתחיל להרגיש רע, כי הוא אומר, רגע, מה זאת אומרת? וואלה, אני באמת, כל מה שנדמה לי כטוב, זה בכלל לא כל כך טוב. זאת אומרת, כי האדם, מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו בעצם, מה שבעצם מנסה לעשות, זה להסביר לאדם, למרות שנדמה לך שהכל, שזה שטוב לך בחיים, תבין שיש משהו הרבה יותר טוב, משהו טוב פי אינסוף. לא טוב פי שתיים, לא טוב פי שלוש, לא טוב פי מיליון. טוב פי אינסוף. למה טוב פי אינסוף? למה לא טוב פי מיליון, פי טריליון? כי זה טוב שמהותו אחרת. זה לא שיהיה לך הרבה יותר טוב מהסוג שלך. זה טוב מסוג אחר בכלל. זה משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. ואדם לא מכיר את הדבר הזה. לפחות לא ברמת המודעות שלו. ולמה אני אומר שאדם לא מכיר את הדבר הזה ברמת המודעות? כי בתת מודע של האדם, כל אדם ואדם יודע שיש משהו הרבה יותר טוב מאשר מה שמקובל כאן לקרוא לזה טוב. כי זה הדבר שגורם לכך שאדם אף פה לא יהיה מאושר. כי גם אם יתנו לאדם, בן אדם נגיד שידמיין שטוב לו, אוקיי, טוב לך. עכשיו, בוא תדמיין שכמה שטוב לך נכפיל את זה פי אלף, כמה שטוב לך נכפיל את זה פי מיליון. פי טריליון, פי כמה שבא לך. עכשיו נשאל שאלה, נניח שעכשיו ניקח, תדמיין מצב טוב, נכפיל אותו פי מיליון וניתן לך אותו. האם אתה חושב שכשיהיה לך את הטוב הזה פי מיליון, אתה תפסיק לרצות יותר טוב? לא, מה זאת אומרת? אני תמיד ארצה יותר טוב, אני תמיד אשאף. השורש של השאיפה של האדם לתמיד יותר טוב, נובע מכך שבתוך תוכו האדם יודע את האמת. בתת המודע של האדם הוא זוכר שפעם הוא היה מלך. הוא זוכר שיש פרספקטיבה שבה לא צריך כל הזמן לחפש יותר טוב, כי אתה יכול לחוות את השלמות ברגע הזה.
ולכן האדם לעולם הוא לא מאושר. ועוד פעם, אבל הדבר הזה נמצא בתת המודע של האדם. ואלמלא, זאת אומרת, אם בתת המודע של האדם לא הייתה את המחשבה שיכול להיות יותר טוב בשלמות, ממילא האדם גם לא כל הזמן היה מחפש יותר טוב, הוא היה אומר, אוקיי, יש לי טוב, מספיק. אבל האדם תמיד מחפש יותר טוב, כי הוא יודע בתוך תוכו שיש משהו שהוא הרבה יותר טוב. והרעיון הוא שכדי שהאדם יגיע לדבר הזה, לשם כך, איך שהתחלנו את השיחה, הוא צריך לא לפחד להרגיש רע. כי ברגע שהאדם מתחיל לבדוק, אוקיי, אני רוצה להרגיש טוב. כדי להרגיש טוב, אני צריך לבדוק מה זה טוב ומה זה רע, מה גורם לי להרגיש טוב ומה גורם לי להרגיש רע. וברגע שאדם מתחיל לעשות את הבדיקות האלה, הוא מתחילים להיכנס לו פחדים וחרדות וחששות. רגע, ואם פתאום אני אגלה שכל מה שנדמה לי שטוב זה בכלל רע, ואם פתאום אני אגלה שהרע זה בכלל טוב, ואם פתאום אני אגלה איזה משהו שיגרום לי, לא יודע מה לקרות, לא שאני מושג, יגרום לי להשתגע, ואם פתאום אני אגלה משהו שיגרום לי למות, יכול להיות. ואז הרע מפחיד את האדם. זה כמו שאדם בא לצאת מהבית הכלא, ואז אומרים לו, תקשיב, אם אתה תנסה לצאת מהבית הכלא, יכול להיות שבדרך תיפול, יכול להיות שפתאום יזרקו אותך לצינוק, מפחידים אותו בהפחדות. אבל האדם צריך להיות אמיץ, האדם צריך להגיד, תמורת האפשרות שלי להיות מאושר באמת, תמורת זה אני מוכן לקחת את הסיכון. את הסיכון ואת הסיכוי. ואדם צריך לזכור, זה שהאדם אף פעם לא מאושר בחיים, זה רק משום שבתוך תוכו הוא יודע שיש משהו הרבה יותר טוב. ואדם צריך לזכור את הדבר הזה. שאם באמת... שהאדם צריך להבין שלא משנה, גם אם אתה תנסה לברוח מהבית הכלא ויתפסו אותך ויזרקו אותך לצינוק, בכל מקרה אתה עדיין בבית הכלא. זה לא משנה אם זה גרוע ככה או גרוע ככה. אדם צריך לזכור שמצד האמת, גם אם יתנו לך את הכל, בכל מקרה אתה תרגיש רע. לכן זה לא כל כך משנה. האדם צריך לנסות לחפש, לעשות שינוי מהותי בחיים שלו. מה זאת אומרת שינוי מהותי? האדם צריך לנסות להבין, מי שרוצה לעשות שינוי מהותי בחיים שלו, צריך להבין את המהות של הטוב ושל הרע. זאת אומרת, האדם צריך לנסות להבין, אוקיי, מה זה טוב, מה זה רע, אני רוצה לעשות שינוי מהותי. מה זה אומר שינוי מהותי? אני רוצה להביא את עצמי למצב שבו אני אפסיק להגיד זה טוב וזה רע, שבו אני על הכל ירגיש אותו דבר. איך זה מרגיש? זה שאלה אחרת. אולי זה ממש גרוע, אולי זה ממש טוב, זאת שאלה אחרת. אבל האדם צריך להבין שבכל מקרה, הוא כרגע נמצא בבית כלא, נמצא במעגל סגור, שלא משנה מה שהוא עושה, הוא אף פעם לא מרוצה. וזה מעגל סגור, ואנשים שהם לא מצליחים בחיים, שהם לא מצליחנים, הם עוד, יש להם, הם פחות סובלים, כי הם עוד אומרים, אוקיי, אולי יום אחד אני אצליח ואני אהיה מאושר. אבל אנשים שהם מצליחנים, הם אלה שמתחילים להרגיש את תחושת הריקנות הקיומית, כי הם יודעים שלמרות שיש להם את כל מה שיש להם, אף על פי כן הם לא מאושרים. והאדם צריך להיפשוט, להפעיל את השכל שלו ולהתבונן 10 צעדים קדימה ולגלות שעובדים עליו. למה עובדים עליו? כי אדם כל הזמן מחפש ומחפש ומחפש משהו יותר טוב, ולעולם הוא לא מוצא את הדבר הזה יותר טוב. והרענו שאיך שהתחלנו את השיחה, אמרנו, מי שרוצה להרגיש טוב צריך לא לפחד להרגיש רע. מה הכוונה? הכוונה היא שמי שרוצה להרגיש טוב צריך ללכת עם האמת עד הסוף. ובן אדם צריך לשאול את עצמו עד הסוף, לשאול את עצמו, זאת אומרת, כשבן אדם מרגיש רע, הוא צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה הוא באמת רע? האם, כי בינינו, הרי למה האדם מרגיש רע? כי הוא אומר, הדבר הזה הוא רע. אבל אם היית חושב שהדבר הזה הוא טוב, לא היית מרגיש רע. זאת אומרת, שברגע שאתה מרגיש רע, הדבר המתבקש הראשון לעשות, זה לשאול את עצמך, האם הדבר הזה הוא באמת רע? ואותו דבר, האדם גם צריך לעשות על ההפך. כשאדם יש לו מטרות בחיים, למה האדם מרגיש רע? כי הוא רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת, יש לאדם רצון להרגיש טוב, ובגלל שהוא לא מצליח למלא את הרצון הזה, לכן הוא מרגיש רע. והאדם צריך, כשיש לו רצון להרגיש טוב, האדם צריך לשאול את עצמו, האם באמת הדבר הזה שנדמה לי כטוב, האם הוא באמת טוב אמיתי? והרעיון הוא שהאדם אסור לו לפחד. האדם צריך להיכנס בעובי הקורה ולחפש רק דבר אחד. האדם צריך לחפש רק דבר אחד. האדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האדם צריך להגיד, אני הולך על האמת עד הסוף. מה האמת? אם הדבר הזה הרע הוא טוב, אני רוצה לדעת שהוא טוב, אני רוצה להרגיש שהוא טוב. ואם הדבר הטוב הזה הוא רע, מבחינתי לדעת שהוא רע ולהרגיש רע. אבל בן אדם צריך לחפש את האמת, לא לפחד, להגיד מה האמת. בן אדם צריך לברר לעצמו מה אני באמת רוצה, מה באמת עושה לי טוב, מה באמת נקרא טוב, מה באמת נקרא רע. ועל ידי שהאדם לא מפחד להרגיש רע, ולא מפחד להתעמת, ולא מפחד להסתכל למציאות בעיניים, ולא מפחד להודות על האמת שלא משנה מה שהוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר. כי אמרנו פעם עוד דבר חזק, שכל דבר טוב שיש לאדם בחיים, אוטומטית גם יש לו דבר רע. כי איך שיש לך טוב,
אוטומטית זה גורם לכך שתפחד לאבד את הדבר הטוב, והאדם צריך לא לפחד משום דבר, אבל ללכת עם אמת עד הסוף. ומי שהולך עם אמת עד הסוף ושואל את עצמו על כל דבר, האם זה באמת טוב, האם זה באמת רע, בסופו של דבר הוא מגיע להשתוות ולעולם ולתודעה ולפרספקטיבה שבו הכל טוב באמת, ואז החיים של האדם טובים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת ללא כל חששות וללא כל פחדים. תודה.